זה באמת ממש לאחרונה נתקלתי בעבודה מאוד יפה, שבה, אני לא זוכר איפה, חוקרים ישבו שלוש צורות של ניקוי חומרי הדברה. זה היה מים, זה היה חומר בשם קולורפס, שנמכר בארצות הברית, וזה היה מאוד מעניין, זה היה תמיסה של מים וסודה לשתייה. ביחס של זה הם שמו 30 גרם, ומזה הם שמו 3 ליטר. זה ניקה מעולה את כל השאריות שהיו מבחוץ, זה לא מצליח להוציא מן הסתם את הדברים שנמצאים בפנים. ולכן ההמלצה שלי זה גם אם קונים אורגני, אגב אורגני זה לא מרוסס, שאף אחד לא זה, זה פשוט יש עד 5 חומרי ריסוס ולא 25 כמו הקונבנציונלי, וכל מיני פרקטיקות כאלה ואחרות של חומרים ביולוגיים. אין, לא מרוסס, זה בגינה קהילתית. הם גם משקיעים פחות בריסוס וגם לוקחים יותר כסף. שוב, חבר'ה, זה עניין של value, כסף. כסף זה נרטיב. חומץ לא מנקה? נתקלתי בספרות על חומץ, אבל לא בהשוואה. פה מאוד אהבתי את ההשוואה, כי זה חומר שאני חושב אולי גם נמכר בארץ, נניח, וזה מייצג את ה... אני שמה קערה עם מים בחומץ, ולמשל בקרובית או... חומץ? כן, כל הרעיון זה לשנות את ה-pH של חומרי הדברה. אין לי השוואה. פה אהבתי את זה שהם ישבו את זה למים. אז המים הורידו 40% מהשאריות, הם תפסו אותי על מספר 40-50, לא יותר מזה. זה הוריד 100% ממה שהיה בחוץ. ושוב, כמובן, זה לא נכנס למה שנקרא systemic pesticide, שזה בתוך הפירות הירקות. It is what it is. אני לא רואה אפשרות. שוב, אז אורגני פלוס זה, אני חושב שזה הכי טוב שיכול להיות.